שלום לכם. היום יש לנו את הזכות לארח את רלי רובינזון, שהייתה ילדה בשואה ששרדה בזהות שאולה. היא נולדה ב-1939 בפולין, והיום אנחנו רוצים לשמוע את סיפורה. אנחנו מכירים היום בכך שלכל איש יש שם, ולכל איש יש סיפור חיים. כי מילות השיר של המשוררת זלדה, לכל איש יש שם שנתן לו אלוהים, ושנתנו לו אביו ואימו. בואי נתחיל בכך, רלי, שתתני לנו מעין תעודת זהות כדי להתחיל את הסיפור שלך. אז שמי אכן רלי, ריש למד יוד, וזהו שם ולא כינוי, והוריי קראו לי כך כאשר נולדתי. אמא של אמא, סבתי, לא הייתה בחיים, שמותיה היו רחל לוצי, מכאן הריש והלמד. אבא שלי ידע עברית ואמר, הבת שלי, רלי. והלמד והיוד זה גם מהסבתא, אבל זה גם סיומת של שיוך. וזהו שמי הפרטי. כפי שאת אמרת, נולדתי בפולין ב-1939. חיי עברו בשואה, ועל כך אנחנו נרחיב את הדיבור. עליתי לארץ ב-1950, אחרי 7 שנים של חיים בזהות שאולה. וכמובן, החיים בארץ נסללו כבר בצורה אחרת, אבל אנחנו נתחיל, אני חושבת, לפי הסדר של סיפור ילדותי בשואה. אז בואי נתחיל באמת, רלי, סיפור שלך, שהוא סיפור בעצם שזורים בו התקשרויות ופרידות ושינויים בזהויות. ואולי תתחילי מההתקשרות החשובה והראשונית של כל תינוק להוריו, ועל הפרידה הראשונה. נכון, הגדרת את זה מאוד, מאוד יפה, כי באמת אלה צמתים מרכזיים בחיים שלי. אני הייתי בת 50 כאשר פרצה המלחמה, ונחלתי יחד עם הוריי, פרנקה ומיכה וגובינסקי, זכרם לברכה, בגטו, גטו ורשה, ויחד עם סבא, אבא של אמא, דוד פרשטנדיק. והייתי איתם בגטו כמעט עד החיסול שלו, עד ינואר 1943. אז הורדמתי והוברחתי לצד הארי, והתעוררתי בבוקרו של יום בסביבה זרה, בלתי מוכרת, לא הכרתי גם את האנשים, וכמובן מתוקף הנסיבות, הם אמרו לי מיד שהוריי מסרו אותי על מנת שהם ישמרו עליי. הוריי לא הכינו אותי לפרידה הזאת, כי אי אפשר להכין ילדה בת 4. וזה היה היום הדרמטי, המאוד משמעותי בחיי, שהוא בעצם גם היום הראשון, שממנו ואילך אני זוכרת כל מה שקרה לי, וכל מה שהיה בגטו לפני כן, אינני זוכרת, וזה כנראה מעוצמת הטראומה של הפרידה מההורים. שמם של הפולנים היה ינינה ויוזף אברמוביץ', והם באותו יום בעצם שינו את זהותי בכך שהם אמרו שא' עליי לקרוא להם אמא ואבא, והם יקראו לי ללה. ללה זאת בובה בפולנית, וההסבר שלהם היה מאוד הגיוני, כי הם אמרו שאנחנו נשחק, זה יהיה סוד שאף אחד לא ידע, אני אהיה הללה שלהם. ואכן חיי השתנו מאותו יום, וכמו שאני קוראת ליום ההוא, כשרלי פגשה את ללה, כן. ומאז הייתי באמת אדם, ילדה אחרת. אני לא כל כך הבנתי בגיל 4 מה המשמעות של ילדה פולניה לעומת ילדה יהודיה. אני כן הבנתי שאני מישהי אחרת, ושאני כאילו מחביאה
את עצמי בתוכי. והפרידה כמובן הייתה מאוד מאוד טראומטית מההורים. אבל את יודעת, נסיבות מלחמת העולם השנייה, שהן בלתי נתפסות בהיבטים מגוונים, גם הדבר הזה קשה, קשה לקלוט, ואפילו לי להבין שאני סבתא לשישה נכדים, איך פתאום ילדה בת ארבע בהינף יד משתנה זהותה, והסביבה בה היא חיה וחייבת לתפקד. אז זה היה מאוד טראומטי, מאוד מאוד קשה, אם כי הם היו מאוד סובלניים, מאוד נעימים, מאוד השתדלו, וגם מאוד דיברו איתי, איך נקרא לזה היום בעברית יפה, בגובה העיניים. הסבירו לי. אבל אני הייתי ילדה בת ארבע שהייתה חייבת להתמודד עם מה ש... כן. הגורל סלל בשבילי, ואלה היו ימים קשים מאוד. תוכלי לבחור לספר לנו משהו מהשנים האלה שהייתם ההורים המאמצים, שהם לימים נעשו חסידי אומות עולם? לימים ודאי. כן, אני טיפלתי והם קיבלו חסידי אומות העולם. היא פוסט מורטום והוא היה עוד בחיים. בכל אופן, כך, המחבוא הזה, דירתם בת חדר אחד, הייתה בוורשה, ברחוב קרוכמלנה 6. זה רחוב מוכר, גם מספריו של בשבי זינגר, וגם לצופים רבים שוודאי יש מהם שביקרו בפולין, ורחוב קרוכמלנה הוא ארוך, בסופו נמצא בית היתומים של יאנוש קורצ'ק עד היום, והרחוב הזה בשעתו במלחמה נחצה על ידי חומת הגטו. מספר 6 היה בראשית הרחוב בצד הארי, בצד הפולני. זו הייתה דירת חדר אחד, ששימש גם כחדר שינה שלהם, גם פינת בישול, חדר מגורים כמובן, והשירותים היו בחדר המדרגות, מקום קטן, צפוף, מרוהט בעוני, אפשר לומר. וליד ארון הבגדים הם נהגו בשעות ערב להצמיד 3 כיסאות שעליהם ישנתי, כאשר כיסא אחד המשנת הגנה על ראשי, האחר על רגליי, והשלישי הוא עמד באמצע, הגן על מרכז גופי. החלון היחיד שהיה שם הודבק עליו בד לבן מבפנים, על מנת שמבחוץ לא יראו, כי זו הייתה קומת קרקע, והחלון פנה לחצר הפנימית של הבניין. אני נהגתי לעמוד על כיסא, ואני זוכרת את זה היטב, ודרך החריצים בין פיסות הבד שהודבקו, הייתי מציצה לחצר אל הילדים שהיו משחקים. שאסור היה לך בעצם לצאת החוצה. בוודאי. אסור היה לי לצאת החוצה, בוודאי לא לשחק עם הילדים. ואני, כמיהתי לחברה ולילדים, הייתה רבה אז, ואני גם עד היום אדם חברותי שאוהב חברה ואנשים, אבל גם בגיל צעיר כל כך. אני אולי אספר לך אירוע אחד שסיכן בעצם את כל תוכנית הצלתי. כן. יום אחד ינינה הייתה צריכה לצאת לקניות, והיא הסבירה לי שהיא נועלת את הדלת, ואם אני אשמע רעש אסור להתקרב לדלת, והיא תחזור מהר, הרי ילד אין לו שעון, לא יודע בדיוק. והיא הלכה. ואני כדרכי התייצבתי אל הכיסא ליד החלון, והצצתי וראיתי שהילדים משחקים. וכל כך רציתי לשחק איתם. אז תכננתי מה אני אעשה כדי לשחק עם הילדים. אז קודם כל, פתחתי את הארון, והיה שם מדף עם מטליות צהובות לאבק. לא יודעת מה בא לי הרעיון, לקחתי מטלית אחת, שהיא מעין חגורה, קשרתי עליה מטליות אחדות באלכסון, כאילו לאורך, ואת המטלית הזאת קרחתי לי כך שהייתה לי מעין חצאית
צהובה ממטליות אבק, פתחתי את החלון ולקחתי איתי קופסת סוכריות שהייתה לי. וקראתי לילדים, פולנית ידעתי, קראתי לילדים והתחלתי לזרוק להם סוכריות מהחלון. ילדים כמו ילדים התקפצו. ואז הם שאלו אם אני רוצה לצאת לשחק איתם בחוץ, והרי רק לזה אני המתנתי וחיכיתי. ואיזה ילד הביא ארגז, עלו על הארגז, והילדים שלפו אותי, ושיחקתי איתם תופסת ומחבואים וקלאס, ואני הייתי מאושרת. לפתע ינינה חזרה, והיא הסתכלה והראתה בין כל הילדים, מתרוצצת בחצר, ללה, עם עצמות הבלונדיניות. תגובתה הייתה מאוד מהירה, היא הייתה אישה עם תושייה, אבל מאוד מאופקת. היא ניגשה אליי, נתנה לי יד ואמרה, כל הילדים לבושים במעיל, קר בחוץ, את רק עם שמלה, בואי, את צריכה להיכנס הביתה. לא צעקה עליי, לא כעסה עליי, אני זוכרת את זה כמו היום. לא בחצר. כשנכנסנו הביתה, נעלה את הדלת, היא הסבירה לי בקול מאוד רציני שאסור היה לה, כמובן מיד סגרה את החלון, אבל אני זוכרת את החוויה הזאת של השמחה העצומה שלי שפרצתי החוצה מהמחבוא, אבל כמובן הרי שהשמחה הזאת נקטעה. נקטעה. ההסבר של וזאת הייתה סכנה איומה. לא הייתי מודעת לעוצמתה, אבל הבנתי לאחר מכן את האיסור שלה, שזה באמת היה. וכשאנחנו חושבים היום, זה מטורף, אבל כן, כוכב המזל כנראה ליווה אותי, ולא היו לאירוע הזה תוצאות מעבר. אבל זאת הייתה חווייתי שלי, ככה הפרטית, שמאוד סיכנתי את מי שסיכן את חייו למעני. אבל אז אם אנחנו ממשיכים, רלי, ככה לשזור את הקו הזה של התקשרויות ופרידות, תוכלי לספר לנו את הפרק הבא בהתקשרויות והפרידות אצל משפחת אברמוביץ' והמסע שעברת? עם משפחת אברמוביץ' ואחר כך, כשעזבת אותם. כן. במש, לאורך זמן המלחמה, כמובן שהיתי איתם ואצלם כל הזמן, כאשר מאוחר יותר היו אירועים כאלה ואחרים שהביאו להחלטה שגברת אברמוביץ' ואני נעזוב את ורשה. כן. כי החל להיות מסוכן מאוד. ואנחנו שתינו עזבנו את ורשה בככה סתיו מאוחר של 1943, כנראה סמוך לאחר רצח הוריי שנרצחו ב-3 בנובמבר 1943 במחנה טרבניקי. ינינה ואני עברנו לחווה חקלאית באזור לובלין שהייתה שייכת לידידים שלהם, וזאת הייתה שהות בעצם בגוב עריות, כי זאת הייתה מפקדה של גרמנים באותו אזור. רק הידידים ידעו שאני ילדה יהודיה ושהיא מצילה אותי. ושם שהיתי איתה, יוזף חזר לוורשה, כי הוא היה חבר במחתרת, והוא גם לחם במרד גטו, במרד הפולני באוגוסט 44. אני שהיתי איתה שם. עד אשר הרוסים באביב 44 נכנסו למזרח פולין, והיא רצתה להתקדם עם הצבא הרוסי על מנת להגיע לוורשה, לאתר את בעלה. היא ידעה רוסית, שימשה כמתורגמנית. תחילה היא הרזה גם אותי על איזשהו ג'יפ צבאי, אבל זה היה בלתי אפשרי. גם חליתי וגם התנאים היו. אי אפשר. ואז היא קיבלה החלטה שהיא ממשיכה לוורשה, ואותי השאירה בכפר אצל משפחה של איכרים, ושוב נשארתי לבד, לבד. היו שם כ10 ילדים, מגילאי 5 עד אולי 11 או 12, הם בקושי ידעו קרוא וכתוב. זאת הייתה
משפחה של עיקרים, כמעט כמו שמתוארים בספרים, אנשים ללא השכלה, אבל אנשים טובי לב. היא כמובן שילמה להם, והם רק ידעו שאני ילדה פולניה, שאימא שלה השאירה אותה שם. אז זאת הייתה הפרידה השנייה. אז עדיין זכרתי את הפרידה מהוריי, ועכשיו גם היא נטשה אותי. ושוב הייתי צריכה לאזור את כוחותיי ולהתמודד. אז זה ככה... איזה עמידות. כן. כשהמלחמה הסתיימה, היא חזרה יחד עם בעלה, והם לקחו אותי חזרה לוורשה. אז בואי נאמר שהעניין של יתמות מצד אחד, וסביבה לילד שגדל בתחושה שהוא צריך להיות בסדר. כי אני תמיד הייתי צריכה להיות בסדר עם אלה שלידי, כלומר, לאחר שכבר לא הייתי עם אמא ואבא, כלומר, לא חוויתי אהבה וביטחון כמו שילד מקבל מהוריו, ושאני כן קיבלתי עד גיל 4. יוזף וינינה אהבו אותי בדרכם, אבל אני תמיד ידעתי שהם לא ההורים שלי, כן. שאני צריכה להיות בסדר. כן. בוודאי אצל העיקרים, כן. הייתי צריכה להיות כל הזמן בסדר. כן. כי נשארתי לבד בעולם ככה. כן. אז כן, פרידות ופגישות. שנים חלפו, ובשנת 1949 ינינה נפטרה בחטף, ואני הייתי בת 10. ובעצם התייתמתי פעם שנייה. וגם זה היה מאוד קשה, מאוד עצוב, מאוד טראומטי. מה גם שיוזף מצא סמוך למותה אישה אחרת, והיא לא רצתה את הילדה היהודיה, למרות שהייתי ילדה מאומצת כאילו פולניה. ושוב נותרתי לבד. כן, עד אשר הגעתי לארץ. כן, אני מאוד התעניינתי בספר שלך, אחר כך נדבר יותר עליו, גדולה אור מאפר, את מתארת בעצם שלא, שכשדודים מהארץ, זה גם איזשהו סיפור, באו לפולין ורצו בעצם להביא אותך לישראל, למשפחה שלך, לדודים, הרי היית מאומצת רשמית, וזה דרש, אבל גם את לא רצית. נכון. ומתוארת איזו מסכת מאוד ייחודית, על איך בעצם לאט לאט אותה ציפור הנשם, שאת תכף תזכירי, ובזכות ילדה שקראו לה עדה, איך בעצם עד אפשר להגיד ליל הסדר שבו אוכל איזה מפנה. נכון. ואם אנחנו את הקו של הזהויות והחיפוש אוקיי. של מי את רוצה להיות, ללה או רלי, כן. או ועוד שמות שככה כן. עברו בדרך. חידדת קו מאוד מרכזי במסלול חיי, כמו שאמרתי קודם, היתמות. וגם טלטלת הזהויות. אז אכן, ב-1943 הפכתי מרלי ללאלה. והייתי ללאלה, ובשנת 1945, בתום המלחמה, הם הסבירו לי שהוריי הביולוגים נרצחו, ושאני עכשיו מאומצת. אני לא הבנתי, הם אמרו לי שאני נולדתי יהודייה. אני לא הבנתי מה זה, אבל בהיגיון של ילדה בת שש, הבנתי שזה משהו מאוד לא טוב, כי הוריי, אימא ואבא שלי, נרצחו, כי הם היו יהודים. כן, אז מסוכן לא מאוד להיות יהודית. מאוד מסוכן, מאוד לא טוב. כן. אני קיוויתי שאף אחד לא ימצא אותי, שאף אחד לא יגלה אותי. יד הגורל רצתה אחרת, וכאשר באופן לגמרי מקרי נודע לדודים שלי, בארץ מפיו של איזה פליט שהגיע מפולין, שאני חיה, ב-1947 דודי, חיים גלובינסקי, אחד האחים של אבא שלי, הצליח להגיע לפולין, שאז זה באמת הזוי היה. הזוי לחשוב על זה היום, אז כן. זה היה כל כך קשה. כן.
המסע ומתן עלה על סרטון, כי ינינה לא רצתה, יוזף העמיד תנאים קשים. כן, זה עוד היה שינינה הייתה כן, בחיים. כן, 47. ואני, מה ששאלת קודם, אני בשום אופן לא רציתי. אני לא רציתי שום קשר עם הדוד הזה. ובהמשך, לאורך השנים, הייתה לי רתיעה מאוד גדולה מיהודים. אף אחד לא אמר לי שיש להם קרניים, אבל הם בוודאי בעיניי היו משהו מאוד גם מפחיד וגם משהו שרציתי להדחיק שאני בעצם כן. משהו שאני לא פולניה ואני כן רוצה להיות פולניה. כאן אולי גם המקום להזכיר שגדלתי כפולניה אבל כילדה קומוניסטית ולא כקתולית. כן. כי ינינה ויוזף היו חברי המחתרת השמאלנית ארמיה לודובה, שניהם היו קומוניסטים, היא לאחר המלחמה גם הייתה מאוד פעילה במפלגה, אני לא הלכתי לכנסייה, גם אם רציתי להצטרף לחברות שלי, לא, קיבלתי אישור בבית. הייתי פטריוטית קומוניסטית פולניה. מה שקרה לאחר מותה ב-1949, הדודים שלי כאן בארץ חיו שני אחים של אבא ושתי אחיות של אבא עם בני בנות זוג שלהם והם מעולם לא ויתרו עליי ואכן ציפורה נשם אישה מחיפה נסעה לעבוד בשגרירות ישראל היא יצרה קשר עם יוזף אברמוביץ' ובעזרתו המאוד תומכת של מי שהיה שגריר ישראל בוורשה ישראל ברזילאי זכרו לברכה היא בסופו של דבר הצליחה, אבל האירוע המאוד דרמטי אכן נראה בפסח 1950, כאשר היא הזמינה אותי לליל הסדר. ליל הסדר? לא שמעת על דבר כזה. אני לא ידעתי מה זה בכלל. חשבתי, ארוחת ערב יפה. אכן הייתה ארוחה מפוארת וחגיגית בפסח. בווילה של השגרירות, בראש ועורך השולחן היה ישראל ברזילאי, אשתו ושני ילדיו, עדה ואבנר. עדה הייתה צעירה ממני בשנה. ההתפעלות שלי וההתפעמות שלי באמת היו מאוד מאוד גדולות, אבל גם הוקסמתי מהמשפחה שראיתי, אבא ואמא, שני ילדים יהודים, יפים כאלה, נחמדים כאלה. בסוף הסדר, כאשר אנשים כבר קמו לשיחת רעים, עדה ניגשה אליי, ואנחנו שתינו לא זוכרות היום אם זה היה ביוזמתה או מישהו אמר לה, בכל אופן היא ניגשה אליי, הושיטה לי יד ואמרה בפולנית, מהוססת, היא קצת ידעה כבר, יא יסטם עדה, אני עדה. ואני הושטתי ליד, קראתי ברך כמו שקדתי קידה. קידה פולנית. קידה פולנית, לפי הנימוס. ואני עניתי לה, יא יסטם רלי. מדהים. השם הזה פרץ מתוכי ללא שליטה. עכשיו, אני ידעתי ששמי היה רלי, כי היו ברשותי תמונות שניצלו בנס וינינה הראתה לי, וכמובן על תמונות ילדותי וינקותי, אמא כתבה, רלי בת שבוע, רלי בת חודש, רלי בת שנה, אבל אני מעולם לא השתמשתי בשם הזה. אז אני עד היום קוראת לעדה, שנשארנו חברות, המושע הפרטי שלי, היא כאילו הושיטה לי את המתה, והיא העבירה אותי את ים הסוף הפרטי שלי במשמעות של עוררה בי את הסקרנות לרצות לחזור לראות מי זאת הרלי הזאת, מה זה הדבר הזה. אז זה היה תחילת התפנית. התפנית, נכון. אז רלי, באמת את הזכרת את התמונות, ואחד האתגרים שעומדים בפני ילדים כאלה שהיו ילדים בשואה, והוריהם לא שרדו, ואין להם איפה לבנות את הזיכרון ואת הסיפור האישי שלהם, הוא הרבה פעמים כי הם היו צעירים מדי כדי לזכור
מי היו ההורים שלהם, איך הם נראו, וככה הגבורה של ההורים שלך הייתה גם בעצם המחשבה של להשאיר איפשהו את הדברים האלה. נכון. אני אקריא איזה קטע מהספר ותספרי לנו. ינינה זכרה היטב את היום אשר בו אבא של ללה, מיכאל גלובינסקי ורעייתו פרנקה, אמא של ללה, הובאו על ידי יוזף באישון לילה להיפרד מביתם הקטנה, בת ארבע אז. זה היה ערב שילוחם מגטו ורשה למחנה טרווינקי שליד לובלין, שם נטבחו למותם בשלושה בנובמבר 1943. באותו מפגש פרידה הביאו מיכאל גלובינסקי שתי מעטפות חומות. באחת אמר כל התעודות של המשפחה שלנו, תעודת הנישואים, תעודות הלידה ועוד במעטפה החומה השנייה, כאן התמונות של ביתי מיום היוולדה. וגם תמונות של בני משפחתנו, אמר. אנא נסו לשמור גם עליהם למען רלי ולמעננו. אני מבין ויודע שזו משימה לא פשוטה, כי חלק מהמצולמים כאן חזותם מעידה על מוצאם היהודי. אני מאמין וסומך עליכם שתמצאו דרך. חשוב לנו מאוד שלבת שלנו תהיה מזכרת ממשפחתה ומעצמה, מינקותה ומשנות ילדותה הראשונות. תרצי להוסיף משהו על איך שרדו התמונות כן. האלה? איך מצאו את האוצר הזה של התמונות? זה באמת אוצר ששרד. אז אכן, ינינה ויוזף, הבכית אותי קצת. ינינה ויוזף כמובן לא יכלו לשמור את התמונות באותו מקום שאני הייתי, כי אי אפשר לדעת. משפחתם וגם חבריהם היו רשת תומכת גם להם וגם לי מהבחינה הזאת שהם היו בסוד העניין. אחותה של ינינה, צ'וצ'ה חלה, דודה חלה, ובעלה סטפן, הם הציעו שהם ישמרו את התמונות בביתם. בביתם הם גרו בקומה שנייה בבניין דירות אחר, והיה קמין, כמו שאנחנו רואים את האח הקמין מוכר לנו באירופה, בנוי מחרסינה מהרצפה ועד התקרה, ובין התקרה והקו העליון של החרסינה יש איזשהו רווח. ושם הם זרקו את התמונות, כי מי יעלה לשם, שם, בן אדם הרי לא יכול להתחבא במקום כזה. מה שקרה זה לאחר מרד, המרד הפולני נגד הגרמנים באוגוסט 44, רבים מתושבי ורשה הוגלו לגרמניה למחנות עבודה, בתוכם גם המשפחה הזאת, משפחת גילבסקי, וביתם גם נהרס בהפצצות. וכאשר ינינה חזרה לפולין, אל ורשה, היא הלכה לחפש את אחותה ואת הגיס, היא לא יודע מה קרה להם, והיא תהילה על חורבות הבית הזה. הבית הזה שבו היו המטפות. ופתאום היא ראתה איזה נייר חום מציץ, והיא חפרה ושלפה, ושרדה רק המעטפה של התמונות. כן, זה אוצר, והיום בביתי, וכמובן גם אצל ילדיי, ישנם התמונות של אמא ואבא שלי. וגם בספר שלך, וזה מביא אותנו לספר. דוגמיות, נכון. כן, אז רציתי מהספר לשאול אותך שני דברים, או שתי בקשות יש לי. כן. אחת זה שתספרי על איך בחרת את השם של הספר, ולסיום שתקריא שיר שכתבת לספר. אני רק רציתי ככה להגיד שזה נושא מאוד חשוב, עצם כתיבת הספר והחוויה נכון. של הספר. זה דבר שאנחנו חוקרות ביחד עם דוקטורנטית שלי בפקולטה לחינוך, עדי דוכין, על החוויה של הכתיבה והמשמעות של הכתיבה, במיוחד לכאלה שהיו ילדים ניצולים בשואה. כן, אז אני אנסה בקצרה להשיב לך. חוויית הכתיבה ועצם הכתיבה זה באמת נושא לשיחה בפני אחרת, עצמו. כן. אני רק יכולה לומר שהספר היום הוא בן שלוש, ועדיין הוא ממשיך ללוות אותי. קוראים רבים תורכים
לכתוב, להתקשר, להגיב, לרצות לשמוע. אני יודעת שבספר הזה הקמתי את הגל עד להוריי, למי שהצילו אותי, למשפחתי שחינכה אותי בארץ, וזאת הייתה חוויה מאוד מאוד מיוחדת, אם כי מטלטלת. כן. עבורי. באשר לשמו של הספר, דולה אור מאפר, אני התלבטתי, עלו כל מיני שמות, ואז באחד הימים, חברתי עדה שלב ברזילאי שהזכרנו. בת השגריר, כן. כן, בת השגריר. היא כותבת שירה, והיא הוציאה ספר, רוקדת את השברים והשלמים. ובתוך הספר היא הקדישה לי שיר, שאני קראתי אותו בערב ההשקה, והיא השתמשה שם בשורה אחת, וכתבה, לדלות אור מאפר בעין. השורה הזאת לחדה אותי, ואמרתי לה, עדה, לא לדלות, דולה, כי זאת אני, אור זה אור, ולא מאפר בעין, אלא מאפר באלף. עדה נתנה לי את רשותה, ואכן היא לא רק דמות מהספר, אלא היא תרמה את שמו של הספר בחשיבה שלה, בזה שיקטה את הרעיון. השיר שביקשת שאני אקרא, הוא באמת מבטא את הטלטלה הפנימית של שורדת שואה, שמנסה להעלות את הזיכרונות, לפתוח את תיבת הפנדורה הזאת, ולהתמודד עם הכתיבה. וכך כתבתי. כן. עם כתיבת ספרי, כבר מנשב הסתיו, ידי מולידה שורות של מילים, אינני שותקת עוד, ברטט פוגשת כל סוד, הסודות ששתקו אותי באביב ובקיץ של חיי. הכתיבה ברית יד, מפסלת את שחלף, לוחדת את שצרבו החושים, הדי מציאות ודמיון, נוגעת במערות נשמה, מטליה קראי זיכרון, מחליבה במילים את שהיה. אני חרדה. כל משפט עומד במבחן העלתה, לקורא שלא היה שם, לא חווה. תודה רלי, ותודה לכם הצופים שהייתם איתנו לשמוע את סיפורה הייחודי והמרגש של רלי רובינזון, ובמיוחד אנחנו, אלה שלא היו שם. תודה. תודה לך, הדס.